אלוהינו מלך העולם. אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה עדיצה וחדבה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהר אדנה להינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. אמן. Thank you.